שמי עדנה, אני בת 55. התחילה לכאוב לי הברך לפני 3 חודשים בערך. הייתי אצל אורתופד אחד. מיד קבע אחרי בדיקה של כמה דקות שאני צריכה לעבור ניסוק מסוים של ניתוח, שלח אותי ל-MRI. נבהלתי, נכנסתי לאתרים בגוגל, וכך הגעתי לשנן, ועכשיו עשיתי את הטיפול השני, ומגעתי ברמת כאב של 9-10. היום אפשר להגיד שהגעתי לרמת כאב 5-6. מומלץ מאוד, ואני מקווה שבעוד כמה טיפולים אני אוכל להגיד שהכאבים חלפו.